שלום לכם תלמידים יקרים, כאן ארי, כמאמן האישי שלכם להצלחה באנגלית. Welcome לבית הספר הווירטואלי שלנו. הסרטונים האלה מיועדים לאנשים שכבר יש להם בסיס. מי שמתחיל, זה לא מתאים לו, צריך אסטרטגיה אחרת. אבל אם יש לכם בסיס ואתם רוצים לעשות קפיצת מדרגה באנגלית, Welcome. והמטרה שלנו זה ללמוד לתפקד בסביבה דוברת אנגלית, להביא את האנגלית שלנו לרמה באמת גבוהה. שניתן להשוות אותה, לפחות בהיבטים מסוימים, עם רמת native speaker, כלומר, דובר אנגלית שפתם. ואנחנו נמצאים כרגע על הקורס, על המאמר הזה How Labeling Content of Thinking can lead to liberation, a personal story. אז תפתחו בבקשה את הקישור מתחת לסרטון הזה, זה ייפתח לכם, ומי שיש לו את המאמר הזה מודפס. כל הכבוד לכם. אז קודם כל, labeling, מי שחדש, מי שרק עכשיו הצטרף אלינו, זה כשאדם מבחין במנגנון מסוים, בחשיבה שלו, כמו פחד, כעס, והוא עושה labeling, הוא שם על זה תווית. הוא אומר, fear, fear, fear. או למשל, התווית האחרונה שהמחברת דיברה עליה, זה יהיה self versus other. הנה, אני אראה לכם עכשיו איפה אנחנו עצרנו. תעבירו בבקשה למטה, תמצאו תמונה עם גדר. תמונה עם גדר, כי פסקה האחרונה שלנו הייתה פה. והיא סיפרה לנו שהיא עבדה עם התווית, עם ה-label, self versus other, כלומר עצמי כנגד אחר, והיא שמה את התווית הזאת בכל פעם כשהיא הבחינה ב-pattern, כלומר בתבנית. שמישהו שופט אותה, שכאילו נדמה לה שמישהו שופט אותה. נדמה לה שמישהו נגדה. נדמה לה שמישהו מתקיף אותה. ואז היא הייתה שמה את התווית הזאת, Self versus Other. היא הייתה אומרת, ממש ככה, Self versus Other. Self versus Other. אם לא הייתם איתנו בשיעורים הקודמים, אז פשוט uh, תצפו ותבינו יותר על מה מדובר ומה בכלל הנושא פה. אנחנו בכוונה, דרך אגב, לוקחים תכנים שהם מאתגרים. זה בכוונה, תכנים שדורשים חשיבה. אז בשיעור האחרון, בקטע שאנחנו קראנו, היא משתפת איתנו שעל ידי, שאחרי די הרבה שעות של עבודה עם הטכניקה הזאת של ה-labeling, ואז תראו איך היא אומרת את זה. My perception dramatically changed in that moment. כלומר, היה איזשהו רגע. שה-perception, זוכרים מה זה perception? זה אומר הוויה, או ניתן לתרגם את זה בתור קליטה, קליטה חושית, כן? הקליטה שלי, של המציאות הכוונה, השתנתה באופן דרמטי באותו רגע. ופסקה האחרונה שלנו מעל התמונה הזאת של גדר הייתה ככה, היא מתארת פה איזושהי חוויה שהיא חוותה בעקבות עבודה עם ה-labeling הזה. How to describe this? I looked at the sidewalk, the tree, the car, the gate, and I still saw these things, but, we, but they were the same thing as I was. אנחנו ניתחנו את המשפט הזה באופן מפורט בפעם הקודמת, כרגע אני רק אתרגם לכם. איך לתאר את זה? אני הסתכלתי על המדרכה, העץ, האוטו, השער, ואני עדיין ראיתי את הדברים האלה. אבל הם היו אותו דבר מה שהייתי אני. כלומר, הם היו בלתי נפרדים ממני, ניתן לתרגם את זה. I was not other than what those things were. אני לא הייתי משהו אחר ממה שהדברים האלה היו. כלומר, הייתה לה בעצם תחושה, תחושה של אחדות עם היקום ועם כל הסובב אותה. פה אנחנו עצרנו בפעם הקודמת. תמצאו בבקשה עכשיו פסקה שנמצאת מתחת לתמונה הזאת. והיא אומרת ככה: The way I described it at the time was that it was as if we were all under water, but we were also made of water, except instead of water, it was like a kind of energy or something בואו נפענח את זה. The way I described it at the time. way זה often Describe זה לתאר, אז Described זה כמובן תיארתי. ED שם את זה בצורת העבר. at the time, אני הייתי מתרגם את זה בתור אז, או באותו זמן. As if, הנה בואו תסתכלו, היום יש לי עיפרון, פה עיפרון וירטואלי שאני יכול להבליט את זה. היא אומרת As if, we were, as if זה אומר כאילו, זה אומר כאילו. Under water, but we were also made of water. Made of, הנה תראו, זה אומר עשוי מה, עשויים מה. Instead of זה אומר במקום It was like a kind of, כל זה It was like a kind of, הייתי מתרגם זה היה סוג של, כי גם like וגם a kind of זה סוג של, זה היה סוג של, סוג של. Energy or something. Or something זה או משהו. בואו עכשיו נקרא את המשפט הזה. The way I described it at the time, was, that it was as if we were all under water. האופן שאני הסברתי, שנייה, שאני הסברתי את זה באותו זמן, היה שזה היה כאילו אנחנו היינו כולנו, דרך אגב, we all זה אומר כולנו, תרשמו לכם מי שלא מכיר, זה ביטוי, we all, כאילו אנחנו היינו כולנו מתחת למים, But we were also made of water. אבל אנחנו גם היינו עשויים ממים. Except, חוץ מ... instead of water, במקום מים, בעברית היינו אומרים חוץ מזה ש... חוץ מזה שבמקום מים, it was, זה היה, like a kind of, כמו סוג של, energy or something. אנרגיה או משהו. אז תשימו לב, like a kind of, קצת שיניתי את התרגום, כמו סוג של. זה יותר מדויק, כי לייק זה כמו, וגם לאהוב, כן? וכין of זה סוג. אז אני אקריא לכם שוב את המשפט הזה, פשוט תעקבו אחריי. The way I described it at the time was that it was as if we were all underwater, But we were also made of water. Except, instead of water, it was like a kind of energy or something. האופן שאני תיארתי את זה באותו זמן, היה שזה היה כאילו אנחנו היינו כולנו, מתחת למים, אבל אנחנו היינו גם עשויים ממים, חוץ מזה ש... במקום מים זה היה כמו סוג של אנרגיה או משהו והיא ממשיכה עכשיו היא מתארת את החוויה שלה בהמשך אחרי החוויה המהותית הזאת היא אומרת ככה I was unable to see separation in a very dramatic way after that everything was one thing and I felt so connected to And part of the world in which I lived, it was quite palpable and wonderful. בואו נראה מה זה palpable, בואו נראה כל המילים קודם כל. היא אומרת ככה I was unable, unable זה לא מסוגלת, to see separation. Separation זה הפרדה. כלומר, היא לא הרגישה את עצמה נפרדת או מופרדת. In a very dramatic way, בצורה מאוד משמעותית. כלומר, אולי היא ראתה קצת הפרדה, אבל לא בצורה משמעותית, לא בצורה מאוד דרמטית. After that, אחרי זה. Everything was one thing. אוקיי, okay, זה, זה ברור. And I felt, אני הרגשתי, so connected. מחוברת. In which, זה אומר שבו. מי שלא מכיר, תרשמו את זה כביטוי. In which. ואז זה אומר it, it, was quite palpable. quite זה אומר day. כמו די יפה, די חם וכולי, במשמעות הזאת, quiet, די. פלפבול. פלפבול זה מוחשי, משהו שניתן לגעת בו, משהו שניתן להרגיש אותו מבחינה פיזית. אז זה אומרת ככה I was unable to see separation in a very dramatic way after that. כלומר, אני לא הייתי מסוגלת לראות הפרדה. בצורה מאוד משמעותית או בצורה מאוד דרמטית אחרי זה. Everything was one thing. הכל היה דבר אחד. And I felt so connected to and part of the world, ואני הרגשתי כל כך מחוברת ל... וחלק מהעולם, כלומר הכוונה מחוברת לעולם וחלק מהעולם, in which I lived, שבו אני חיה, It was quite palpable and wonderful. זה היה די מוחשי ונפלא. אז מבחינת המבנה של המשפט מבחינת הדקדוק, מה יש לנו פה? קודם כל חלק מה, אומרים part of, לא כמו בעברית part from, אומרים part of. ותזכרו לכם גם מבחינה דקדוקית שהמילים כמו everything, everybody, anything, anybody, זה הכל מתפקד כמו יחיד, זה מתפקד כמו he, she ו-it מבחינה דקדוקית. לכן אם אתם מדברים ב-present simple, בזמן פשוט, אתם אומרים, אומרים למשל everything works well. הכל עובד טוב. גם מבחינת פועל b, מבחינת m is r, everything is beautiful. הכל יפה. As there was a richness, as if I had been in a 2D world before, and was now in a much easier, more complete 3D, 4D world. D Bek Sheraz a dimension. dimension זה מימד בהקשר הזה, so 2D זה יהיה עולם בין שני מימדים, 3D, 4D, כמובן עולם בעל שלושה מימדים, ארבעה מימדים. אז זה אומרת ככה, בואו נעבור על האוצר מילים, there was, זה אותו דבר כמו was, היה. כשאנחנו מתחילים את המשפט מהמילה היה, אנחנו שמים there בהתחלה. Richness, עושר בעין. היא לא מתכוונת פה לכסף, היא מתכוונת פה לעושר של הוויה. As if, אנחנו אמרנו זה כאילו, I had been, אני הייתי, ומבחינת הזקדוק, מבחינת הזמנים, זה past perfect simple, I had been in, אתה, אתה, אתה. עוד מעט נדבר למה היא משתמשת פה בזה. Much הרבה יותר קל. למה? כי easier זה קל, easy. זה קל יותר נכון, easier זה יותר קל, much זה הרבה. ביחד זה הרבה יותר קל, much easier. More complete, יותר מלא. Complete זה אומר מלא. אז מה היא אומרת? There was a richness as if I had been in a 2D world. Before. כלומר, היה עושר בעין, הכוונה עושר של הוויה, as if, כאילו, אני הייתי בעולם בין שני מימדים, before, לפני כן, and was now in a much easier, more complete, 3D, 4D world. והייתי עכשיו בעולם הרבה יותר קל, יותר מלא של שלושה או ארבעה מימדים. עכשיו, למה פה היא משתמשת בפאסט פרפקט סימפל, I had been? כי היא לוקחת אותנו לעבר של העבר. היא מתארת את החוויה, שזה כבר משהו שקרה בעבר, והיא אומרת שלפני, שהייתה לה תחושה שלפני כן היא הייתה בעולם בין שני מימדים. כלומר, לפני כן, כשיש לנו שני זמני עבר במשפט, ועבר אחד הוא מוקדם יותר מן הסתם, אז את העבר המוקדם יותר הרבה פעמים שמים ב-past perfect simple, כלומר, עם פועל עזר head. פשוט תסתכלו בספרי דקדוק שלכם, past perfect simple. ואז היא אומרת, היא yeah, ה-hard to describe, כן, קשה לתאר. אז היא שיתפה איתנו חוויה מאוד מאוד מהותית, של אחדות ושל שלווה. Bas Bonire Makaralahala Yomerit Kaka Now in telling this story to a monk friend, his first response was Why did you just not focus on oneness? Bonire Ozar Monk Nazir Response Dguva Focus Lit Fakes Lit Maked Oneness Ze Ardut. אז so, בואו נראה מה המשפט הזה אומר וננסה להבין מבחינת הסגנון של הכתיבה, או מבחינת התוכן אפילו, איך זה משתלב בסיפור. עכשיו, כשסיפרתי את הסיפור לחבר נזיר, התגובה הראשונה שלו הייתה למה את פשוט לא התמקדת באחדות? כלומר, הוא שואל אותה בעצם, אם את רצית להגיע לתחושה הזאת של אחדות עם הכל, אז למה, למה בכלל התעסקת עם ה labels האלה? למה לא התמקדת באחדות? מבחינת הדקדוק, in telling this story, כשיש לנו בתחילת המשפט, פועל בצורת ING, אנחנו בתרגום שלנו לעברית צריכים להוסיף כש, כאשר. אני אתן לכם דוגמה. Eating this fruit I thought about my mother. כשאכלתי את הפרי הזה חשבתי על אימא שלי. אז תזכרו, כשיש לכם בתחילת משפט פועל עם ING, בחלק מהמקרים, זה לא תמיד עובד, אבל בחלק מהמקרים, זה רק יסתדר לכם בעברית אם אתם תוסיפו בזמן ש... או כאשר. אז היא אומרת ככה, now, now זה עכשיו, אבל פה זה פשוט כדי למשוך תשומת לב. ואז היא ממשיכה, in telling this story to a monk friend. אני, אני אתרגם את זה כשסיפרתי. היא גם הייתה יכולה להשמיט את ה-in פה, וזה פשוט להתחיל מהמילה telling. וגם, וגם אז היינו מתרגמים כשסיפרתי. אז חבר נזיר שואל אותה, למה מלכתחילה לא התמקדת באחדות? הכוונה, אם את רצית לקבל תחושה של אחדות. ואז היא עונה לו, And I said that that simply had not occurred to me. I wasn't going for oneness. I was simply playing the, with labels of content of internal thought and this happened. בואו נראה מה היא אומרת. And I said that that simply had not occurred to me. had not occurred to me לא בא לראש שלי. אוקיי? Okay? כלומר, And I said that, בהקשר הזה, זה זה. זה לא ש, זה זה. כלומר, אני אמרתי, זה פשוט לא הגיע לראש שלי. למה כתוב פה had not occurred to me? איזה זמן זה? זה past perfect simple, כי יש לנו פה עבר של העבר. אנחנו דיברנו על זה ממש לפני כמה דקות. ואז היא אומרת, I wasn't going for... זה ביטוי שאומר, אני לא התכוונתי, לא התכוונתי ל... או לא התכוונתי להשיג משהו. בהקשר הזה היא אומרת, I wasn't going for oneness. אני לא, לא רציתי אחדות, כלומר לא התכוונתי להשיג אחדות. אז תרשמו לכם, wasn't going for, לא התכוונתי להשיג משהו, זה ביטוי. I was simply, simply זה פשוט, playing with labels of content. אוקיי, okay, זה כבר דיברנו על זה מיליון פעם, זה תוויות של תוכן. of internal thoughts zochrim internal zepnimi, machshevapnimit and this happened with zekara azotam shafkola mispat loit makhalit bardot and i said that simply had not occurred to me i wasn't going for oneness i was simply playing with labels of content of internal thought and this happened marti זה פשוט לא, לא בא לראש שלי. אני לא התכוונתי להשיג אחדות, אני פשוט שיחקתי עם תוויות של תוכן, של מחשבה פנימית, וזה קרה. הם משתמשים כאן ב-I was simply playing בזמן שנקרא past progressive. כל פעם כשיש לכם was were פלוס פועל פלוס ING, זה past progressive. משתמשים בזה כדי לתאר פעולה ממושכת שהתרחשה בעבר. לכן, כשה, כשהיא אומרת I was simply playing with labels, הכוונה שהיא רוצה להדגיש פה שהיא עשתה את זה כתהליך. כלומר, זאת לא הייתה פעולה, זה לא היה דבר חד פעמי, זה היה תהליך מסוים של משחק עם התוויות האלה. ואז היא ממשיכה I had to surmise That what happened is a natural state that our habit and style of thinking interferes with. And as I released attachment to more and more of what got in the way, this natural state of oneness, which also had the delight, lightness, love, is what shone through. זה משפט מעניין, בואו נעבור על האוצר מילים I had to, הייתי חייבת. Surmise, surmise, לשער. That what happened is a natural state, natural state, מצב טבעי. Habit זה הרגל. style of thinking. סגנון חשיבה. interferes with. דרך אגב אני חושב שיש פה שגיאת כתיב. יותר נכון, שגיאת דקדוק. מי שיש לו את המאמר הזה באופן מודפס, זה לא interferes, זה interfere. interfere with. Interfere with something, זה אומר לקטוע אותו, להתערבב איתו, להפריע לו. עוד מעט תבינו איך כל זה עובד פה. אז, זה אומר, ככל ש, או בזמן ש, שניהם יתאימו פה, released, released, שחררתי, to release, לשחרר. Attachment זה קשר או היקשרות למשהו. נניח הוא נקשר לאדם כזה וכזה, הוא נקשר לבית שלו, אז יש לו Attachment, היקשרות. More and more of what got in the way, מה שנכנס בדרך. What got in the way. הכוונה פה לכל מיני הפרעות ומחסומים ודברים כאלה. This natural state of oneness, oneness אמרנו זה אחדות, which also had a delight. Delight זה אומר שמחה, lightness זה כלילות, love, אהבה, is what shown through. Shown, זאת uh, צורת העבר של shine, וזה לזהור. השמש זוהרת, כן? What shown through זה הר כאילו התחיל לזהור, או זהר דרך זה, או פרץ דרך זה. אז בואו נראה איך כל זה עובד פה. I had to surmise that what happened is a natural state. הייתי צריכה לשער, או הייתי חייבת לשער, שמה שקרה, היא מתכוונת לחוויה הזאת שלה של אחדות, is a natural state. זה מצב טבעי. היא מתכוונת שבמצב טבעי אנחנו נמצאים במצב כזה, בהוויה של אחדות. That our habit and style of thinking interfere with. כלומר, זה מצב טבעי שהרגלים שלנו, היא אומנם אומרת את זה ביחיד, אבל פה היא מתכוונת להרגלים, לא רק להרגל אחד. הרגלים שלנו וסגנון חשיבה חודרים בתוכו, או מתערבבים איתו, או מפריעים לו. הכוונה למצב הטבעי הזה. And as I released attachment to more and more of what got on the way, וכשאני שחררתי את ההיקשרות, או את החיבה, את ההיקשרות, לעוד ועוד של מה שחסם אותי בדרך, או של מה שנכנס לי בדרך, what got in the way, This natural state of oneness, המצב הטבעי הזה של אחדות, which also had a delight, שגם היה לו הנאה, delight, או שמחה יותר נכון, delight, שמחה, lightness, כלילות, love, אהבה, is what shown through. כלומר, המצב הטבעי הזה של אחדות זה זה שזהר. Der or bezohar der I had to surmise that what happened is a natural state that our habit and style of thinking interfere with. and as I released attachment to more and more of what got on the way, this natural state of oneness, which also had a delight, lightness, love, is what shown through. הייתי חייבת לשער שזה, שמה שקרה זה מצב טבעי שההרגלים וסגנון החשיבה שלנו מפריעים לו. מפריעים לו, interferes with, זה הכי מדויק פה, מפריעים לו. וכשאני שחררתי, את הקשר שלי לעוד ועוד של מה שהפריע, שוב, got in the way, גם כן, אני מתרגם בתור הפריע. כששחררתי את ההיקשרות שלי לעוד ועוד של מה שהפריע, המצב הטבעי הזה של אחדות, שגם היה, הייתה שם שמחה, כלילות, אהבה, זה מה שזהר, זה מה שהתחיל לזהור, או מה שפרץ דרך, הכוונה בזוהר. It arose and took over. Arose זאת צורת העבר של Arise, כלומר להופיע, לעלות, אז it arose זה הופיע, זה עלה, and took over. Take over זה להשתלט. כלומר it, הכוונה למצב הזה, הופיע והשתלט. וזה משפט האחרון שלנו להיום, מהפסקה הבאה, הוא אומר ככה: So I would call this a case of how categorizing the content of thinking can lead to liberation. would, would call, הייתי קוראת ל... למילה call יש מלא מלא פירושים, בהקשר הזה זה לקרוא ל... אז זה אומרת so, אז, I would call this, הייתי קוראת לזה, a case of Case of זה מקרה של, נכון? Case זה מקרה. מקרה של איך categorizing, איך מיון, כן? מה זה, מה זה קטגוריות? זה משהו שממוין, נכון? איך מיון, או הפרדה לקטגוריות של the content of thinking, של תוכן החשיבה, can lead to liberation, יכול להוביל לשחרור. עוד פעם, נקרא את המשפט הזה, ו... נסיים. So I would call this a case of how categorizing the content of thinking can lead to liberation. אז הייתי קוראת לזה מקרה של איך מיון לקטגוריות של תוכן החשיבה יכול להוביל לשחרור. אז עוד פעם, רק מבחינה דקדוקית, אם חוזרים שני משפטים אחורה, עוד פעם, אם יש לכם, אם אתם הולכים אחרי זה לעבור על התוכן הזה, פשוט תמחקו את ה-S פה במילה interferes. זה אמור להיות interfere, עוד פעם, למה? כי זה present simple מבחינה דקדוקית, ומדברים פה גם על הרגלים וגם על סגנון חשיבה. כל זה מתפקד בתור they. כל זה מתפקד בתור they, ואז הפועל לא מקבל כלום, כי זה present simple. אז זה לא interferes, זה interfere, ולכן גם הקראתי את זה בצורה כזאת. אוקיי, okay, חברים, אז uh, תודה רבה לכם. אם יש לכם כל שאלה, אתם מוזמנים לכתוב בהערות. ואם יש לכם אנשים שכבר יש להם בסיס של אנגלית והם רוצים לעשות קפיצת מדרגה רצינית, ופורמט כזה יעניין אותם, אז תביאו אותם לבית הספר הווירטואלי שלנו. ואם אתם צריכים עזרה אישית ממני והכוונה בשיעורים פרטיים או בייעוץ, אז יש לכם uh, פרטים, פרטי יצירת קשר מתחת לסרטון הזה. אנחנו נתראה בשיעור הבא. תודה רבה לכם והרבה מצב רוח טוב. ביי ביי.